לא הייתי צריך לשבת כאן היום. אם היית בכלל מראיינת אותי, אני מניח שזה היה בבית סוהר. זהו קובי סודרי, עורך דין פלילי מצליח, גר בדירה יפה בצפון תל אביב, נשוי ואב לשלושה ילדים. סודרי, שנולד למשפחת מצוקה, אסירון תחתון אם תרצו, עשה את הבלתי אפשרי. הוא הצליח לטפס לאסירון עשירי. מעולם לא היה קל לטפס במעלה אסירונים בחברה שלנו, אבל מחקר של משרד האוצר מגלה שבשנים האחרונות הטיפוס בסולם האסירונים נהיה קשה וכמעט בלתי אפשרי. גדלתי בשכונות שהן מוגדרות שכונות מצוקה, ובאופן טבעי החברה שסבבה אותי התאימה לפרופיל הזה. זו דהיינו חברה שנשקה לפשע ולעיתים הייתה מעורבת בפשע. אם אנחנו צריכים למקם את זה מבחינת עשירונים, אז אני חושב שהמיקום שלנו היה בעשירון אחד, שניים. גם מיכאל בן שטרית גדל בשכונת מצוקה. משפחתו מנתה 13 נפשות שהתקיימו על משכורת מינימום אחת. גם בן שטרית הוא מקרה יוצא דופן. כיום הוא מנהל בית ספר ביישוב רעות. זה היה מין חיים כאלה של לשרוד את היום, לחיות משבת לשבת בארוחת שישי וכאלה. גם סודרי וגם בן שטרית הצליחו, לפני כמה שנים, לפרוץ את המעגל. כי מתברר שפעם הטיפוס בסולם הכלכלי-חברתי היה מעט יותר קל. ישראל הייתה אחת החברות השוויוניות ביותר, אחת החברות הפתוחות ביותר. אנשים שהגיעו לכאן מכל רחבי תבל זכו בעצם בהזדמנויות לשפר את מיקומם, בהחלט ביחס להורים שלהם, אבל גם במהלך החיים שלהם. ועם השנים ישראל הפכה להיות, היום קוראים לזה ניאו-ליברליזם, המדיניות כלכלית פתוחה, המדינה מורידה את האחריות שלה, יש הרבה מאוד פעילות שהיא לא בפיקוח ואין תמיכה בשכבות החלשות שיכולות לשפר את המיקום שלהם דרך ההשכלה ולהתחרות באופן שווה בשוק העבודה על תגמולים חברתיים כלכליים. מה גרם לסודרי ולבן שטרית, נערים יוצא שכונות מצוקה, לפרוץ את מעגל העוני וחוסר ההשכלה וליצור לעצמם עתיד טוב יותר? מתברר שהם נחשפו לאנשים משכבות אוכלוסייה אחרות. מפגש שפקח להם את העיניים ולימד אותם איך לכוון גבוה יותר ולאן כדאי להם לשאוף. השינוי בא ביחד עם זה שעברתי לגור במושב טל שחר. ככה נחשפתי לאנשים אחרים. נחשפתי לאנשים שמבחינת ההשכלה הם משכילים, מבחינת רמת חיים, דירוג סוציו-אקונומי. נחשפתי לישראל אחרת. נחשפתי לישראל שבה קמים בבוקר עם איזושהי מטרה יותר משמעותית. לא זוחלים ליד החיים. לומדים באוניברסיטה, וזה לא איזה משהו שיש לו רק איזה כותרת, אלא ראיתי אנשים שהולכים לאוניברסיטה שבאמת לא הכרתי קודם. אחד הכלים העיקריים והמרכזיים שהיווה מקפצה ממקום א' למקום ב' היה השירות הצבאי. זה היה הגשר העיקרי שלי, שבאמצעותו גם קיבלתי כלים ניהוליים, כי הייתי בתפקידים פיקודיים, קיבלתי ניסיון, קיבלתי סטטוס. המפגש עם אוכלוסיות חזקות יותר גרם להם להבין שהשכלה אקדמית היא אולי הדרך היחידה שלהם להתקדם בחיים. זה לא להיות עובד במפעל שבכל רגע יכול להיסגר ואתה מוצא את עצמך מובטל. זה לא לעבוד במפעל ולדעת כמה פעולות של מכונה מסוימת, ואז ברגע שאתה מפוטר, אתה בשוק העבודה חסר אונים. אלא להיות בעל תואר במנהל עסקים, או להיות בעל איזושהי תעודה אקדמית או מקצוע חופשי, שגם אם עזבת מקום אחד, מהר יותר תוכל להתברג במקום אחר ולהתפרנס בצורה מכובדת. האם גיוס לתפקיד משמעותי בצבא או רכישת השכלה אקדמית הם עדיין המנוף העיקרי למעבר משכבות אוכלוסייה חלשות לשכבות אוכלוסייה גבוהות יותר? בישראל 2012 התשובה היא לא. הצבא איבד את תפקידו ככור היתוך, ואילו רכישת השכלה אקדמית אינה מבטיחה דבר. ההתפוררות של הדברים שפעם היו לנו כל כך ברורים היא קרקע פוריה מאוד לכיתוב חברתי הולך ומחריף. חלק מהתופעה של המחאה החברתית האחרונה נובעת מהפערים הגדלים האלה בחברה הישראלית. הדור הצעיר הזה שרכש השכלה לא מסוגל לתרגם את ההישגים ההשכלתיים האלה למקצועות מקבילים או לתגמולים כלכליים מקבילים. הם לא זוכים לאותה הצלחה בשוק העבודה שהקודמים זכו, כי השוק הזה הוא מאוד מאוד תחרותי, והתחושה היא שהכל בורח להם.
והתחושה היא שהשקעתי, זכיתי בהשכלה, יש לי את הכישורים, ואני לא יכול לתרגם אותם להישגים חברתיים כלכליים, וזו התחושה של המחאה.